תודה רבה להשם שזיכה אותי לשבת פה עוד פעם. עדיין אפשר למסור שיעורים, עדיין העסק לא משתולל בכל העולם. עדיין, ברוך השם, אפשר למסור שיעורים. אני שמח, תודה רבה להשם, תודה רבה לכם שאתם צופים בי. הקבלה הקבועה, חייבים לקבל את זה, לשתף ולשתף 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 ולשתף, כי השיתופים שלכם מצילים חיים כפשוטו, כפשוטו. אז אנחנו נתחיל קודם כל עם הודעה חשובה שמגיעה לך ממש בדקה 90, בפחות מ-24 שעות, זה מתחיל למעשה עכשיו כבר ביום ראשון בלילה, שאתם מקבלים את, את המסר הזה. יום שני, יום ראשון עכשיו, יום ראשון בלילה אתם נמצאים, ועכשיו למעשה מתחיל ליל שני. ערב ראש שנה כסלו, אני קיבלתי את זה למסור לכם. התקיימו עצרות, שימו לב למה שהולך להיות פה עכשיו, עצרות תפילה והקפות. הקפות, ההקפות האלה כידוע אצל האשכנזים לא עושים את זה, אבל אצל הספרדים עושים את זה על פי הקבלה. בכל המחזורים אמרו לי של סוכות ובספרי התהילים בסוף יש דבר שקרה הקפות. אז התקיימו עצרות תפילה ושבע הקפות בקברי הצדיקים בכל רחבי הארץ. בעצתם של גדולי ישראל, הצדיקים הנסתרים הנגלים, וכל קבוצה מוזמנת לעשות הקפות בקברי הצדיקים שבאזור שלה. זה מתחיל מהיום ראשון בלילה, כאילו אומרת עכשיו, כאילו, ושאתם מקבלים את זה, ועד שני, מחר למחרת בצאת הכוכבים. תושבי הדרום, יש לכם בבא סאלי בנתיבות, יש לכם שם את הרב יורם ברג'ל, הרב סחר מאיר, עוד צדיקים שם בנתיבות, יהודה בן יעקב ביהוד, בנימין הצדיק בכפר סבא, רבן גמליאל ביבנה, בצפון, כל הצפון יש לכם שם מלא, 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 מלא. אמרו לי שכן במירון עצמה התקיימו הקפות עם צדיקים. עכשיו, מה העניין שהולך להיות? אני מקריא לכם פה כמה דברים שפשוט כתבתי תוך כדי שאומרים לי. דבר ראשון, ידוע שרב יהודה פתאיה, המקובל האלוקי, עשה את ההקפות האלה והשואה נעצרה, זאת אומרת, לא נכנסו לארץ ישראל. הוא עצר אותם בדבר הזה. כשעשו את זה במבצע שומר חומות, באותו רגע זה ניתק, ביטא שם את כל הדינים וכל הגזירות. באותו יום שעשו את זה, ניתק את כל הדינים. אם אומרים המקובלים, קודם כל זה חובת השעה לכל אחד להשתתף בזה, בהקפות האלה. ההקפות האלה נמצאים, כל אחד יכול ליזום לעצמו הקפות, או להשתתף בהקפות שנמצאים בכל מקום. שכולם עשו את זה, כולם, זה ממש חובת השעה. מדברים, מפרסמים את זה, יכול להיות שאתם כבר שמעתם על ההקפות האלה. והצדיקים אמרו שזה מפיל את כל חומות, את כל שבע חומות הסטרא אחרא. שמעתם? לסטרא אחרא שבע חומות, והקפות האלה מפלות את הכל. זאת אומרת, זה מבטל את כל הגזירות הקשות, ההקפות האלה. ואם יהיו מספיק יהודים שיעשו את ההקפות האלה, יתבטל לגמרי משורשו ויהיה רק רחמים גמורים לכולם. כלומר, מסמנים מפה לשתף ולשתף כל הזמן. עכשיו, התיקון הזה של ההקפות הוא כללי ומועיל לכל אחד שמשתף גם בבעיות הפרטיות שלך בגשמות ורוחניות. זאת אומרת, ההקפות האלה הולכות לבטל את כל הגזירות, זה יכול לבטל את הכל ולקבל פה הכל כשהגאולה תהיה ברחמים גמורים ממש. ולכן, מסה גדולה של יהודים ברחבי הארץ, ואפשר לעשות גם בעולם כמובן, כן, וצדיקים עושים את ההקפות האלה ראשון בלילה עד מחר שני בלילה, ואתם, מה שנקרא, לא מוותרים ומביאים את המשיח ברחמים. לא מוותרים, מביאים את המשיח ברחמים. וזה עכשיו הדבר שאיתו אני פתחת את השיעור, ועם זה אנחנו ממשיכים. כולם משתתפים בזה, כולם תורמים את החלק שלהם לזה. וכאן אנחנו מתחילים להבין את המציאות המדהימה שאנחנו נמצאים בה. אחים ואחיות יקרים, מתוקים ואהובים. אנחנו נמצאים בתוך הגאולה ממש. הציבור, חלק ממנו לא מאמין לי, חלק ממנו לא מבין את זה. אנחנו נמצאים בתוך המציאות המדהימה של גאולה. ואני צריך להשלים פה איזו נקודה מאוד מרכזית. הבלבול פה מאוד גדול. יש בלבול. אנשים, מה שקרה בדרום עושה צער גדול ובלבלים מזה, והמלחמה שיש שם עכשיו, נכון שברוך השם כבר אין רקטות, כי משבינים שם כמויות אדירות, אבל בפנים אדם מבולבל אומר, תגיד לי, מה קורה פה? מה הולך לקרות פה? מה הולך לקרות פה? מבינים? הנשמה מרגישה משהו פה רועד, האדמה רועדת. נכון, אתם צודקים. ואני רוצה להגיד לכולם בצורה הכי ברורה ולא דרמטית, אבל הכי ברורה. לכל יהודי הארץ והעולם, תנשמו עמוק, תרגעו, הכל מסתיים. אני חוזר, תנשמו עמוק, תרגעו, הכל מסתיים. ואנחנו נמצאים עכשיו בצירים האחרונים ממש. אנחנו יודעים הרי שהסברנו שכל הנושא הזה של משיח, חבלי משיח, זה כמו צירי לידה.
ומי שיודע בצירי לידה יש ציר, ואחרי כמה שעות עוד ציר, זה שום דבר, זה אפס. אבל כאשר האישה מתחילה לצעוק, איי, ואחרי מדקות, איי, זה פשוט הרחם מתכווצת ומתכווצת, וזה גורם לתינוק להתחיל לזה לצאת, וזה, כשהצירים מתחילים להיות צפופים וכואבים, ארוכים כאלה, פה הנקודה של הלידה. אנחנו נמצאים, אחים ואחיות יקרים, בצירים האחרונים והכואבים שלפני הלידה הגדולה, לפני ההתגלות של אותו דמות מדהימה, מלכנו שמחכים, אנחנו מחכים לו, מלך המשיח. ולכן כל אחד עכשיו, דבר ראשון לפני כל מה שאני רוצה להגיד, זה שאתם, מי שזוכר, שבזמנו אמרתי לכם בשם רבי נחמן מברסלב, שאמר, כל מה שהוא דיבר, הוא דיבר בעיקר לדורות האחרונים, לדור שלנו, אז הוא אמר, אדם צריך לקחת מהשמחה העתידה. יש פה עצה מדהימה איך להתחזק. העצה מדהימה היא שאדם יעצום את העיניים שלו. עצה. תעצמו את העיניים. לפני הכל, תעצמו את העיניים. וכל אחד יחשוב על הגאולה. יחשוב על האושר, על השמחה. אושר, שמחה, סיפוק. יש לך הכל. יש לך הכל. איך סיפר לי יהודי? יהודי יקר. לא משנה, עובר דברים קשים בחיים שלו. ועכשיו קרה איזה משהו שם שמצד אחד זה משמח, מצד אחד זה הכניס אותו לי. צער גדול מאוד, לא משנה כרגע מה, אמרתי לו, עזוב את זה, עזוב את זה, עומת הולך להיות לך הכל. אדם צריך לזכור, עומת אתה תהיה בריא, ואתה תהיה נשוי, ויהיה לך שלום בית, ויהיה לך ילדים צדיקים, ויהיה לך ילדים מחונכים, ויהיה לך פרנסה בשפע, ואתה תהיה קדוש וצדיק, הכל יהיה לך, הכל הולך להיות לכם. זה גאולה. האושר, האושר מולנו. וזה הדבר הראשון, השלב הראשון שכולם צריכים לעשות. השלב הראשון שכולם צריכים לעשות זה המון שמחה בלב, אנחנו הולכים לקראת הגילויים המדהימים המטורפים. הכל הולך לקרות פה, משיח הולך להתגלות פה. הצירים האחרונים לפנינו. זה הדבר הראשון שכל אחד צריך להגיד לעצמו. בתוך כל הבלבול הנפשי שכל אחד עובר פה במתחים, בחרדות, במה הולך להיות, בפרט ששום דבר לא עוצר, המלחמה בדרום לא תיעצר, זה רק הבופה, כמו שאמרתי, זה רק התחלות של כל התהליכים. אנחנו לא מפחדים מכלום. שום דבר אנחנו מפחדים, כי יהיה פה ניסים אדירים, יהיה פה ישועות אדירות, כמו שאמרתי, מלא פעמים פה בארגון שלנו, יתענג בבתיך, שהניסים הנפלאות האלה בזכות האנשים כמוכם, בזכות הצדיקים ובזכות האנשים נפלאים כמוכם, שמקשיבים, משתפים ומשתפים פעולה, מתחזקים. אז הדבר הראשון בכל התהליך הזה, לזכור, אנחנו הולכים לרקוד מאושר. רק מה? רק מה? אנחנו עדיין לא רוקדים מאושר. אנחנו הולכים, היולדת נכנסה, הצרכות גדולות, יש כאבים, אבל עוד מעט. אבל בואו, איך אנחנו דואגים עכשיו שלא יהיה כאבים? איך אנחנו דואגים עכשיו שהכל יהיה הרבה יותר מתוק, הרבה יותר רגוע? אז יש כאן, בואו נחזור עכשיו, ניכנס יותר לעומק של הדברים. אז אחרי שאנחנו נרגעים קצת ואנחנו מכניסים עצמנו המון את המחשבות אלה השמחות על ההתגלות המשיח ועל השמחה הגדולה שתהיה פה, יהיה פה משהו לפני שצריך לעבור אותו, אבל אנחנו נעבור את זה ו... תינוק ביד שלנו, מלך המשיח ביד שלנו, גאולה, שמחה, הכל יהיה פה, בית המקדש. רק מה, אנחנו עכשיו בעיצומו של הדברים האלה, והמלחמה בעיצומה. אנטישמיות בעולם, האנטישמיות בעולם מגיעה למאות אחוזים. משהו מבעיל ממש מה שמתרחש ברחבי העולם. יש מקומות שכבר סימנו בתים של יהודים. סימנו בתים של יהודים, מגן דוד, סימנו אותם. השם, אני לא רוצה להגיד לכם מה זה אומר. אבל אנחנו זוכרים, ואנחנו משננים את זה, שמה שהמקובלים אמרו וכל הצדיקים אומרים את זה, שההתחזקויות שלנו, ההשתדלויות בדת שלנו, ההתאמצויות בדת שלנו, זה משבש את הכל, זה עוצר את הכל. אתם תבינו טוב, מה שאני יודע, זה כבר מזמן הסיפור עם החיזבאללה היה צריך להיות אחר לגמרי, לגמרי, לגמרי. וברוך השם, זה לא. זה ברוך השם לא, זה לא הולך כמו שזה היה חס ושלום אמור ללכת. למה? כי אנשים מתחזקים. זה הרי לא יומן כי סופר. הדברים הנפלאים שמתחשים עם הזה, זה לא יומן כי סופר. לכן אני חוזר שוב ושוב. אתה, הצופה היקר, את, הצופה היקרה. בואו, עכשיו קבלות טובות, יש לנו פה אתר שלנו, סימן לי פה, יש לכם קישור למטה, יש לכם קישור למטה, הוא אמר לי פה להגיד לכם, יש לכם עכשיו קישור איך לקבל קבלות,
יש לכם שם כבוד ל-100 דברים שאדם יכול לקבל עצמו להשתנות. אנחנו לפני ראש שנה עשו פה באתר להתענג באבטיך, היה איזה כמעט 10,000 קבלות שאנשים קיבלו עצמם. בסדר, נפלא, אבל פה אנחנו צריכים 20,000 קבלות. אנחנו רוצים הרי ישועות אדירות, אנחנו חייבים להציל את החיילים, חייבים להציל את העם הזה. אז עכשיו אתם יכולים להיכנס לאתר ולהגיע שם למקום שמקבלים קבלות, או להיכנס לקישור. יש לכם קישור בתגובה הראשונה, אומר, יש לכם קישור לקבלות, שכל אחד ייכנס ויקבע עצמו, לא עכשיו, אבל תראו את זה. יש לכם גם רשימה ענקית ונפלאה של המון המון נושאים בדת, שבו את יודעת שאת צריכה להשתנות בזה. אתה יודע, גם אני יודע. אנחנו יודעים וצריכים את זה. בואו ניכנס ונעשה את זה, כי זה מה שבאמת עושה את כל הפעולות. אז לכן, דבר ראשון, כל אחד ישימו לעיניים שלו את החיילים, ששם במקום דמם, כן? המשפחות השכולות. לשים עכשיו את כל החיילים שברוך השם, זה משהו לא נסתם, אני אומר בסערת ביניים, דבר נפלא שמתרחש עם החיילים שיראו לי סרטונים שעומדים בשמע ישראל, והשם מלך השם הלך, והאנשים הושענה, ואיזה דברים. זה האמת. זה העם ישראל האמיתי. זה היהודי האמיתי שבלבבו נשמה קדושה וטהורה. זה שהוא לא קיבל חינוך חילוני, אבל ברגע האמת זה יוצא החוצה. הם מתפללים ויודעים, זה מה שיחזיר אותי, רק האלוקים הזה עם הפסוקים שלו, זה מה שיחזיר אותי. זה האמת. אז אנחנו רוצים שכולם יחזרו בחזרה. אנחנו רוצים שכל החיילים יגיעו הביתה לשלום, וכל המשפחות. אנחנו רוצים שעזה תימחק ותהפוך להיות מגרש כדורגל, וכל החיילים יחזרו הביתה לשלום. אבל אנחנו יודעים גם שהחיילים זה רק תחום אחד. הכל עוד לפנינו. הדברים הגורלים ביותר נמצאים עוד לפנינו, זה עם אמריקה ורוסיה, עם הצוללות האטומיות שמתקרבות לפה ומתקרבות לפה, ולא נדבר, זה לא קשור לארץ ישראל, זה קשור לעניין ביניהם. ולכן אנחנו יודעים שכאשר את ואני ואתה, כל אחד ייקח על עצמו דברים, לאו דווקא, אתה יכול לקחת את הקבלות שרשמו פה באתר כדי לדעת מה לקבל, כן, אבל באמת, אדם שיודע, מישהו דתי קצת וזה, אז הוא יודע מה הוא צריך לשפר. אם את אישה קצת עם דעת, את יודעת לעמוד מול הרעי ולדעת, כן, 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 אולי כדאי שאני אסגור פה יותר, אולי כדאי שפה, אולי כדאי ששם, להעריך את זה קצת, להחליף את הכיסוי שאולי קצת לא כל כך צנוע. אז לקחת את הצניעות שלך, ולקחת, אתה תיקח את הדת שלך, את היהדות שלך, שאתה יודע שאתה צריך להשתנות. אם זה בלימוד תורה, שאתה לא בדיוק, איך אומרים זה, ואם זה בקדושה וכולי, בוא לא נעריך. אז כל אחד ייקח את הנושא שבאדם לחברו שלו, בנושא של אלוקים, וכשיהיה לך קשה, אתה תשים את החיילים מול העיניים. החייל הזה, והחייל הזה, והחטיבה הזו, והם כולם צועקים לי ובוכים, אומרים, תחזיר אותי הביתה, תרחם עליי, תחזיר אותי הביתה לשלום, קשה לי, אני נלחם פה על החיים שלך, תחזיר אותי הביתה לשלום, בן אדם. אז זה דבר אחד. הדבר השני, לפני כן מישהו אמר לי איזה הערה, מאוד להגיד לציבור, משהו דיבר איתי, יהודי מאוד יקר, אז ממש כתבתי את הדברים, אמרתי, אני חייב להגיד לכם את זה. שהצדיקים אמרו שאסור לאדם לזזל בכוח שלו. זו הערה מאוד נכונה בשם הצדיקים, זה מאוד נכון. אדם לא יודע מאיפה הנשמה שלו נחצבה. לפעמים אתה שומע אותי, קח על עצמך קבלות, קח על עצמך להשתנות, משיח הולך להתגלות. זה באמת, כן, אבל מה, זה בדיוק החיזוק שלי, הנקודה הזו, זה מה ש... זה בדיוק הנקודה שאתה לא יודע מה שורש הנשמה שלך. ואת לא יודעת מה הפעולות שלך עושות. ויכול להיות שבאדם אחד מציל עשרות מאות ואלפים של יהודים. עשרות מאות ואלפים של יהודים. בפעולות פשוטות שאת עושה. בחיזוקים פשוטים שאתה לוקח. מאות ואלפים. אז זה דבר אחד. דבר שני, רבי נחמן הגדול אומר, שאפילו אם אדם הוא חושב שהוא רשע, בסדר? אתה חושב שאתה חוטא ואתה רשע והכל נכון. נגיד שאתה חושב. אז אומר רבי נחמן, שאם אתה תעשה פעולה אחת לשם שמיים, אז אתה פשוט כופה את הסתרה אחר, כופף את השטן. אדם שהוא מאוד רחוק מאלוקים, אם הוא יעשה פעולה אחת לשם שמיים, כי את השם ציווה אותי, התגברות אחת. הוא אומר שהוא כופף את הסתרה אחר, הוא מביא שם סיפור שהיה שם באומן, שהיה שם רשעים גדולים באומן, רשעים גדולים ממש, רשעים עצומים, ממש אנשים נוראים, ורבי נחמן קרב אותם כזה. ואחד מהם הוא, אבל אנחנו אמר שכשהוא עשה עלינו לשבח, אותו רשע עשה עלינו לשבח, כל המלאכים עשו איתו עלינו לשבח. זאת אומרת, הפעולה שלו עשתה שם בשמיים. אז לכן אני אומר שכל אחד ששומע את הדיבורים האלה, שאתה חייב, חייב להתחזק. משיח אומר לך להתגלות, עם ישראל בקשיים, בחיזוקים שלך יצילו. אז אתה אומר לעצמך, ומה זה יעזור? או מה זה יעזור? החיזוק שלך, ההשתדלות שלך, ההתאמצות שלך, זה כופף, זה שובר, זה עושה דברים מדהימים בשביל עם ישראל. דבר שני שרוצים מאיתנו מהשמיים, תחזיק ראש.
תראה, זה לא יום על מה שמתרחש פה. מכל הכיוונים, מכל הכיוונים אנחנו שומעים על יהודים ויהודיות ששומרים שבת, שמתחזקים. זה מרגש ממש, מרגש ממש. וזה מה שהבורא רוצה לכולנו, שלא רק שאתה תתחזק, המהירות של הגאולה, הקושי של הגאולה, הסבל שיהיה לפני, זה תלוי בכמות החוזרים בתשובה. וחוזרים בתשובה זה לא, אני לא מצפה שהחילונית הזו עכשיו תתחיל לשים לי חצאית. לא דיברתי איתה על זה. אבל בואי שתשמור את הרת המשפחה, שתשמור את השבת, שתוכל יותר כשר. זה נקרא לחזור בתשובה ציבור העולם. השלושת הדברים האלה, הקשרות, התארת המשפחה, הצניעות, הקבושה, והנושא הזה של שבת, שבת, הדברים האלה, זה הבסיס של כל הדת. ואם אנחנו נגרום להם, לאחינו ואחיותינו החילונים, לעשות את זה, אתם לא מבינים איזה מהירות העסק ירוץ פה, ואיזה קלות זה ירוץ. אני הלכתי, הלכתי לספרייה בבית, חיפשתי איזה ספר, ואני מוציא, ספר מאותה סדרה, אבל זה לא מה שחיפשתי. טוב, אני פותח, אני רואה שזה לא, זה לא מה שחיפשת, ואז פתאום אני נתקע פה באיזה דף בולט, ואני אומר, רגע, אוי אוי אוי, בדיוק מה שאני מדבר, אני, כאילו מה שם אומרים לך, תפתח את זה, בבקשה, אומרים ככה. היה, אני לך סיפור שהיה, היה בתנך סיפור, שתבינו כמה זה, אתה לא יכול לא להחזיר בתשובה, אתה לא יכול לא לדאוג שאחינו ואחיותינו החילונים יתחזקו. העבודה שלנו, מהעבודות המרכזיות עכשיו, זה לעשות מה שאתה יכול, ולכן אתה תשתף בכל הכוח, מה שאתה יכול, כמה שאתה יכול לדאוג שאחינו ואחיותינו יחזרו בתשובה. אני אתן לכם את העצות איך עושים את זה, אבל קודם כל להבין את זה. זה, אתה לא יכול לא לעשות את זה. בדורשים מכל אחד מאיתנו עכשיו לדאוג שאחינו ואחיותינו הדתיים, שלא מקשיבים להתענג באבתיך, ואחינו החילונים שבכולי, שיתחזקו בתורה. זה דורשים את זה מהשמיים. אז הוא מביא פה, מה שנקרא, מהשמיים שלחו לכם פתק, מה שנקרא, שמצאתי את זה. היה בתנך סיפור, סיפור טרגי מסוים שם, בחולה בחולה, משבט בנימין, היה שם מישהו עשה איזה מעשה נבלה, ואז עם ישראל אמרו, תביאו את האנשים האלה, בשבט בנימין אמר, אנחנו לא נביא לכם. ואז הוא שם מלחמה קשה מאוד, הרגו שם 72 אלף בני אדם מתו. ואז הוא אומר, אומרת הגמרא, אם תאמר, אותם 72 אלף שנהרגו, מפני מה נהרגו? למה זה קרה הדבר הזה? איך אנשים יהודים הורגים אחד את השני? 72 אלף. אז הוא אומר, למה? היה להם לסנדרין, משה רבנו ויהושע בן נון השאירו, ופנחס השאירו סנדרין, רבנים גדולים. היה להם שיקשרו חבלים שברזל במותניהם, ויגביעו את בגניהם למעלה מרכבותיהם. זאת אומרת, קשה לך ללכת, הבגדים שמכבילים עליך, תרים את המכסיים, תרים את, את הזה קצת, את הלם כזו גלימות, תרים את הגלימה קצת, שלא יהיה לך קשה ללכת, אומרים. ויחזרו בכל עיירותיהם של ישראל יום אחד ללכיש, יום אחד לגלול, יום אחד לחברון, ויום אחד, וילמדו דרך ארץ בשנה ושנתיים וכו' וכו', והתגדל שמו, והם לא עשו כן. הם היו צריכים ללמד את עם ישראל דרך ארץ. לא רק לקרוא קראת שמה, גם איך מתנהגים. ללמד אותם דברים חשובים. לא עשו את זה. מה קרה? כל אחד נכנס לארץ ישראל ורצו לשדות ורצו לזה וכו' וכו'. יצא הקדוש ברוך הוא להחריב את העולם, אני הרגו 70... מי גרם לזה? הסנהדרין הגדולה. אותם רבנים גדולים שהשאירו אותם, משה רבנו ואהרון ויהושע השאירו את הרבנים האלה, שבמקום שהרבנים ילכו וילמדו את עם ישראל איך לא לעשות עבירות, כל אחד רץ לשדה שלו ונהיה צרות. אז הוא אומר, איך לא יחרדו לבבות כל אחד שיכול לעשות משהו ולקרב? איך אתה מפחד עכשיו? תראה איזה דברים נוראים, וצרות שהגיעו מזה, וכו' וכו' וכו'. אני, אז הוא אומר, בני האומה עומדים בפרשת דרכים, מחכים לנו. עם ישראל מחכה לנו בכילון עיניים שנבוא, לפני שיהיה מאוחר. לפני שיהיה מאוחר. אז תגיד לי, מה יהיה מאוחר? יכול להיות מאוד מאוחר. אם אנחנו לא נחזיר אותם בתשובה, זה יכול להיות מאוד מאוחר, וכו'. אז תגיד, טוב, אתה רוצה שאני אחזיר את עם ישראל בתשובה, כבוד הרב? נו, איך עושים את זה? בקלי קלות. קלי קלות מחזירים אותם בתשובה. לא רק לשתף אותם ולא רק להעביר סרטונים, שזה ודאי, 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 כל סרטון שמגיע לך, תשתף אותו, תעיף אותו לכל הכיוונים, ודאי. עכשיו, הם עכשיו מאוד מאוד, אמרתי לכם, הם מאוד מאוד פתוחים, עם ישראל מאוד פתוח עכשיו. אז תעשו כל מה שאתם יכולים, כל דבר ראשון, בצורה פשוטה, את,
אתה יכול לגרום לבן אדם לקנות לו פלטה, אתה יכול לחזק בידם, תשמע, תשים שעון חשמל, אני אקנה לך את השעון חשמל. אתה יכול לחזק אותו, להוריד קצת סיגריות פחות, אתה יכול לחזק אותו, תשמע, לדבר איתו קצת על הקדושה, לדבר עם חברה קצת על הצניעות, את מבינה את המצב עכשיו, את מבינה שכולנו בסכנות פה. גם המקובלים אומרים שכל חיזוק שלך בצניעות, בקדושה, בזה, זה מציל חיי אדם. אז אם את יכולה להגיד להם את זה, ואת יכולה להשפיע, את חייבת לעשות את זה, חייבת לעשות את זה. תפילין, לחזק אותם בתורה, חייבים לעשות את זה. זה דבר אחד. פעולות מעשיות, ואנשים, ולא הרבה, אבל קצת מזה, קצת מזה, קצת מזה, הם שומעים, הם רוצים. נקודה שנייה, איך אפשר לקרב אותם, דבר פלא פלאים שהזכרתי לי פה לפני, אולי חצי שנה, אני לא זוכר. אחים תשתפו, תשתפו, אנחנו מביאים גאולה ברחמים, ומצילים חיי אנוש ממש. בוא נרוץ מהיר. רבי נתן, רבי נתן הגדול. רבי נתן הגדול כתב, רבי נתן ברסלב, אמר ש... אמרתי את זה היום איזה שיעור, שכאשר בן אדם אומר לבורא עולם ככה, אבא, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות צדיקה. באמת רוצים. אבא, אני רוצה לשמור את העיניים כמו שצריך. אבא, אני רוצה להיות, לשמור את הפה שלי כמו שאתה רוצה. אבא, אני רוצה אמונה, ביטחון. אבא, אני רוצה ללמוד תורה. להרבות במילים, אני רוצה. להגיד, אני רוצה, ואנחנו באמת רוצים, אבל אנחנו לא מספרים לו את זה. אבא, אני רוצה ככה, אבא, אני רוצה ככה, להרבות במילים. אומר רבי נתן, סוד גדול על פי הקבלה. שכאשר את אומרת את המילים האלה, אני רוצה להיות קדושה. ואת אומרת, תעזור לי להיות קדושה. תעזור לי להיות כמו רחל אמנו. תעזור לי להיות כמו יעקב אבינו, כמו משה רבנו. תעזור לי להיות קדוש, צדיק. באותם רגעים, באותם רגעים נולדים רצונות טובים אצל אחרים. ופתאום אישה אומרת לה, אישה חילונית אומרת לעצמה, אולי אני אתחיל להיות צנועה, די עם הבגדים האלה. והיא הולכת למתחה, תופסת פרח, זורקת, הולכת לחנות, כל הבגדים רואים לה, פתאום מסתכלים, מה קרה? סתם החלטתי להשתנות. מאיך היא החליטה פתאום? ירד עליה אור. מאיפה האור הזה הגיע? מאישה שאמרה לבורא עולם הרבה, ריבונו של עולם, אני רוצה להיות צנועה, תזכה אותי להיות צנועה. אמרה הרבה את המילים האלה, ירד עלי אור כזה. יהודי אומר בורא עולם, ריבונו של עולם, אני רוצה ללמוד הרבה שעות תורה, וזכה אותי. אז קודם כל, מי שירוויח מכל הסיפור הזה, תהיה אתם. וברגע שאתם אומרים לו, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה ללמוד הרבה שעות תורה, אני רוצה להיות קדוש, אני רוצה ללמוד זה. אתה מרבה ברצונות, אומר רבי נחמן, אתה תגיע לזה, אלוקים ירשום לך שהגעת לזה, אתה הראשון שמרוויח. אבל מעבר לרווח שלך ושלך, עם ישראל מרוויח. עם ישראל פשוט מתחיל לחזור בתשובה. אתה לא עושה כלום. תראה, אם אתה יכול לגרום לשכן שישים פלטה, אל תסתמך על הרצונות שלך, לך תקנה לו פלטה. אתה יכול לעזור לחבר שיקח את הספר שלי מי רוצה חיים ויצפיק לדבר לשון הרע, אתה חייב לעשות את זה. ישאלו אותך למה לא עשית את זה. אתה יכול לגרום לחבר שיחסום את הפלאפון שלו מדברים לא צנועים, אתה חייב לעזור לו בזה. זה לעשות את זה, מי שיכול לעשות את זה, כל אחד יכול, אבל, ותעשה את זה. תפילין, ברכות, אבל מעבר לזה, בוא נשפיע על אלה שאנחנו לא מכירים אותם, שאנחנו לא מגיעים אליהם בכלל. בצרפת, ביוגוסלביה, בדרום תל אביב, מקומות שאתה בכלל לא אין לך קשר. רצונות טובים. שב בבית, שבי בבית, נוסע עם האוטו, לא משנה, להרבות ברצונות טובים. המקובלים אומרים שזה דבר מדהים, אנחנו נקרב אותם. דבר שני, כמו שאמרנו הרבה את הנושא הזה, והנושא הזה של התפילות. הנושא של התפילות, שעכשיו יותר מכל, עכשיו יותר מכל, הנושא של התפילות. יותר מכל. לא להפסיק להתפלל על גאולה ברחמים, ולא להפסיק להתפלל על אחינו ואחיותינו הדתיים והחילונים שיחזרו בתשובה. אני חוזר. לא להפסיק להתפלל לגאולה ורחמים, ולא להפסיק להתפלל על אחינו ואחיותינו החילונים שיחזרו בתשובה. בכל מצב שיש לך. כמובן, להתפלל על חיילים, ברור, אנחנו שמה. אנחנו מתפללים עליהם ורוצים את טובתם, ורוצים את טובת עם ישראל, ורוצים גאולה ברחמים. כל הסיפור של עזה זה תרחיש בתוך הגאולה. כל הסיפור של המלחמה שמה זה תרחיש בתוך הגאולה. אנחנו רוצים גאולה ברחמים בלי שישראל יצטרכו להיכנס ללבנון חס שלום. בלי שחס שלום, כן, ייכנס פה, כן, איראן תיכנס פה לתמונה ולא רוצים את איראן בתמונה, רוצים שאיראן תושמד. לא רוצים חיזבאללה בתמונה, רוצים ערימות של גופות של חיזבאללה. אין בעיה. אבל בורא עולם, שום בעיה, הכל בסדר. תתפללו, תבקשו. תבקשו על עם ישראל שיחזור בתשובה. תמליצו טוב על עם ישראל, תבקשו על, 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 על הגאולה ברחמים, ודאי. זה עובד. כל התורה מלאה בזה. זה עובד, זה פשוט עובד. רק הרב גרשון אדלשטיין זצ"ל אמר שאם לא נתפלל עליהם שיחזרו בתשובה,
גאולה ברחמים אנחנו מתפללים, נכון? חיילים אנחנו מתפללים. אנחנו לא נתפלל על אחינו ואחיותינו שחזרו בתשובה. אני חוזר דתיים וחילונים כאחד. כי גם הדתי יש לו המון, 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 המון דברים לחזור בתשובה. המון. ואם אנחנו לא נתפלל על זה, אז ישאלו אותנו. טוב, אני עכשיו ממשיך שלב שני. עכשיו, הדבר שלישי. דבר שלישי שרוצים מהשמיים, אני אגיד לכם סוד. אנחנו מתחזקים בזה כל הזמן. אנחנו משתדלים להתחזק בדברים האלה כל הזמן, ואנחנו גם, ברוך השם, אנחנו עושים דברים יפים על נושאים האלה, מתחזקים. וממש בזכותכם ממש, בזכותכם ממש, זה לא קשור אולי, זה בזכותכם ממש, השם הזכיר לי, שיש יסוד אדיר, יסוד אדיר שידוע שקשור לגאולה, צדיקים מדברים על זה הרי, תכף נראה לכם, ובזכותכם הלכתי לארון, לספרה שלי בסלון, ישבתי ככה בחדר, אחרי הכנתי את השיעור, והלכתי ואמרתי, זה, מה זה, או, וואי, וואי, זה, נזכרתי בדבר הזה, ובזכותכם אני מכיר לכם את הדבר הנפלא הזה. שזה מהיסודות הגדולים ביותר לתיקון הדור שלנו, לתיקון האדם במצב הזה עכשיו, לפני הגאולה, ומהרצונות של השם הכי גדולים עכשיו, הכי גדולים. אתם יודעים מה הבעיה בשיעורים שלי? יש רב, מכין נושא אחד, כל השיעור רק עליו, זה נפלא. אצלי זה כמה נושאים. ואני אומר לעצמי, ריבונו שלום, אנשים צופים בי. הם זוכים מה שאני מדבר בכלל. הם קולטים כן, אבל הם זוכים כל כך הרבה דברים. אז אולי נעשה הפסקה של 10 שניות, כל אחד ניגש, ייקח עיפרון, עט, משהו, נייר. תכתבו קצת מה שאני מדבר. תכתבו קצת, ותשתפו, שתפו, שתפו. אומרים הצדיקים, שימו לב. זה מתוק, מתוק מה שאני אקריא לכם עכשיו. זה כל כך מחזק, וזה עבודה שעכשיו צריך לעשות אותה. זה רצון השם שנעשה את זה עכשיו. ידעו הרבה צדיקים שכשדיברו על הדור שלנו, הדור שלפני הגאולה של משיח, גילו שיהיה קשיים באמונה. ידעו הרבה מירים מזן, הרבה נחמן מברסלב ועוד, שאמרו שיתאפסו על קירות חלקים בשביל להגיע לאמונה. ולא קל יהיה להתחזק באמונה. ונכלל בזה שהקושי הזה לחיות עם ההשגחה, לחיות עם השגחה פרטית שהכל זה מהשם. והאורחיים הקדושים האלה שלפני משיח, יהיה שער ה-50 של התומה. זה מעלים את האמונה הבהירה. מה שדורות קודמים עליהם, אמונה ברורה, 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 וצחה, והכה, הכל היה ברור להם באמונה. כאן יהיה קשיים עצומים בנושא הזה. זו תוכנית מובנית של בורא עולם. כתוב אמונתך בלילות, הלילה זה הגלות, עיקר העבודה זה האמונה. בעקבת ידי משיחה. עיקר העבודה זה האמונה בתקופה הזו של עקבת ידי משיחה. וכשמשתדלים קצת, אז מאיר השם שיהיה אור גדול. עכשיו, מה זה קשור להקפאה? אתה אומר לי, בסדר, אבל מה זה קשור כבוד הרב שאתה כל כך התלהבת שהשם שלח אותך להביא לנו את הספר הזה, של הצדיק בירושלים? אז זה קשור לפרשה שלנו. זה בוא לפרשה שלנו. פרשה זה השבוע שלנו. איך כל שבת יש לך את החומר להתחזקות שלה, לתקופה הזו. אז ידוע שיעקב אבינו, הסיפור מסב, מסב הרי יעקב לקח ממנו את הברכות, קנה ממנו את הברכות, את הבכורה. יעקב כידוע קנה מעשיו את הבכורה. וזהו, עכשיו יעקב בכור. עכשיו יצחק אבינו לא ידע את הדבר הזה. ואז כשיצחק אבינו הולך לפני פטירתו, זה אומר לעשיו, תכין לי אוכל, אני רוצה שיהיה לך זכויות של כיבוד הורים, ואני אוכל לברך אותך בתור בכור לפני פטירתי. ואז הסיפור הידוע שרבקה אמנו שומעת את זה, ואומרת ליעקב אבינו, לך בבקשה, תיקח 2 גדיי עיזים, אני אכין אבא שלך אוכל טעים בחולה וחולה, ומהגדיי עיזים היא עשתה ליעקב אבינו, שמה לו על הידיים, כי סבא היה נראה כמו גורילה, ויעקב היה איש חלק, אז היא שמה לו על הידיים את האור של הכבש. ואז אם יעקב אבינו, אם יצחק ימשש את יעקב, אז יראו כאן שזה צמר, והוא יחשוב שזה הידיים של עשיו. תכלס, התורה מתארת שהפסוק הראשון שיעקב אומר, שיצחק מברך את יעקב, שימו לב ללשון שלו, וייתן לך האלוקים. אומרים המקובלים, במילים האלה וייתן לך האלוקים, יצחק תמן ברכה אדירה. מה זה יעקב? ליעקב את תולדותיו, לכל הדורות של יעקב אבינו, אנחנו. את הברכה האדירה, שיהיה לכל עם ישראל את העוצמה של האלוקים, שהכל זה אלוקים. ייתן לך אלוקים, זה ייתן לך את האלוקות. מה זה ייתן לך את האלוקות? שייתן לך את הכוח, שיהיה לך אמונה וביטחון, שהאדם ידע, כל דבר זה אלוקים. כל דבר זה אלוקים, יגישו שהכל זה השגחה פרטית.
זה השורש והיסוד של כל הברכות, של כל הדברים שאדם צריך שלו, שלו בחיים שלו. ולכן אומרים הצדיקים, שימו לב, כלומר, אתם משתפים בכל דרך אפשרית, כי אנחנו רוצים שעוד יהודים יזכו למתק הזה שאני אקריא לכם פה. לממתק הזה שהגאולה תלויה בו, העבודה הזו של האמונה, הגאולה תלויה בזה. ולממתק הזה שישנה לכם את כל תפיסת עולם. אומרים הצדיקים, שבדברים שנראה שהולך לך טוב, הולך לך טוב, ברוך השם, לא כל דבר הולך רע, הולך לך טוב. פה הולך לך טוב, שם הולך לך טוב. תחזור לעצמך, הכל מתנה מאבינו שבשמיים. מעצמך אתה לא יכול שום דבר, הולך לך, ברוך השם שהולך לך, לא אמרתי שלא, שהמשיך ללכת לך, אבל זה מתנה מאבינו שבשמיים, זה לא אמור ללכת לך בכלל. טוב, אבל בדברים שהולך קשה, דברים גשמים, דברים מוכנים, דברים גדולים, דברים קטנים, להרגיש ולחזור לעצמנו, שהכל היא בהשגחה נפלאה, בתכלית הדקדוק. כל יום, כל שבוע, תחזיקו ראש, אחים יקרים. כל מה שקורה לבן אדם, כל מחשבה, כל מה שרואים, כל מה ששומעים, כל מה שאחרים עושים, דבר קטן ודבר גדול, הכל מאבינו שבשמיים. עוד פעם, כל דבר, מחשבה שיש לך, הרגשה שיש לך, כל מה שאתה רואה, כל מה שאתה שומע, כל מה שאחרים עושים לך, כל מה שאתה עושה, הכל מאבינו שבשמיים. למה? לתכלית הטובה שלנו. עכשיו, כולם יודעים את זה. אנחנו יודעים את הדברים האלה. אבל העבודה היא להשתדל להרגיש את זה, לחיות עם זה, לא לדעת, לחיות את זה. וכל משהו שמרגישים את זה יותר, זה הכל מאבינו שבשמיים. זה הכל אבי שבשמיים עשה לי. זה נחת רוח גדול וזה מקדש ומתאר את היהודי. וצדיקים אמרו שאמונה וביטחון זה השורש של כל הברכות, כל הברכות, כל השפע, כל מה שאתה צריך, הכל נמצא פה. אבל שם טוב הקדוש אומר שבכל צער גשמי ורוחני, זה נקודה מאוד חשובה, מאוד יסודית, מאוד יסודית, שבכל צער שיש לך, לא משנה מה, גשמי ורוחני, אם אתה מבין שזה השם יתברך ואתה מתרצה לזה, אתה זוכר, הצער הזה שאני עובר עכשיו, הצער הזה שאני עוברת עכשיו, הקושי הזה שאני עוברת, זה מסע שהקדוש ברוך הוא נותן לי לעבור אותו. כולנו צריכים לדעת שיש לכל בן אדם 42 מסעות שצריך לעבור פה. כל מיני מצבים בחיים שצריך לעבור אותם. והבעל שם טוב הקדוש אומר שאין לך בחירה בזה, את חייבת לעבור את הקושי הזה. זה העניין שלך, זה התיקון שלך פה, הקושי הזה. הקושי הזה והקושי הזה והקושי, כל מיני מסעות וכל מיני דברים, לא ניכנס לזה. אבל ברגע שאדם מגיב נכון, נכנע ומקבל את זה באהבה, מתוך הבנה, זה המציאות הכי טובה עבורי. אני נכנע, אני מקבלת את זה באהבה, זה המציאות הכי טובה עבורי, מה שאתה עושה לי. באותם רגעים, מתבטל הצער בכל הגזירות הקשות. מתמתק הכל. הבעיות נפתרות. וכמה שמשתנים להרגיש את זה, שהכל זה השגחת השם, הכל זה בורא עולם. בפרט עכשיו, כן? שעכשיו זה הזמן הכי מובחר לעשות את זה. מלחמה בעזה, צפון, סין, ארצות הברית, רוסיה, גאולה, כל ה... וואו! ואת אומרת, הכל אבל זה השם יתברך. הכל זה בידיים של השם יתברך, והכל לטובה ממש. אז כמה שאדם אומר את זה ומרגיש את זה, זה מכין לו צינור לקבל את החסדים של השם. והוא ממשיך הבעל שם טוב, ועוד צדיקים אומרים את זה, שהגמרא אומרת, שאתה מכניס את היד לכיס, נגיד לו, חפש את הטישו, סתם דוגמה, כן? אוי, הטישו בכיס השני. אז אתה אומר, זה מהשמיים. אז אומרים הצדיקים, כמה שאתה מרגיש את זה יותר שזה מהשמיים, ככה יותר מחפר לך. וזה יכול לגרום שכשאתה תקבל את הדברים הקטנים שאתה עובר, ואתה לא מתעלם מזה, אתה אומר, כן, זה השם עשה את זה. השם עשה פה, הרי אם השם עשה את עזה, והשם עושה את לבנון, והשם עושה את כל מה שקורה בעולם, אז גם את הטישו שאת מחפשת פה ובכיס השני, וזה כיס השני בכלל, זה גם השם עשה. ואת מחפשת את המשקפיים, אתה מחפש את הפלאפון, כל דבר זה השם עשה. עכשיו, השם עשה לטובתך, לזכך, לתקן, למרק אותנו. אז כמה שעושים את זה ומאמינים בזה, זה חוסך צרות יותר גדולות. ולכן אומרים הצדיקים שעצם ההתחזקות בזה, זה, אני אגיד לכם דבר שכמה שיהודים מקבל, הצדיקים אומרים, אני אגיד את זה בתרגום לעברית, כן? כמה שאתה מתחזק שכל מה שקורה זה הטוב ביותר לטובת הנשמה, זה מחפר יותר מכל התהליטים והסיגופים. וזה מה שהשם רוצה עכשיו לפני גאולה. אמרנו שהתיקון של הדור האחרון מה זה? הקדושה והצניעות, נכון, ואנחנו מתחזקים בזה, והאמונה שזה בלי סוף.
אז כמה שאדם מקבל את הכל בשמחה, הוא אומר, כן, זה לטובתי, זה לטובת, זה לא משנה עכשיו מה קרה, שלחת את, את, את מישהו מהמשפחה לקנות חלות מתוקות, תביא לך חלות יבשות, חלות חצי מתוק. אתה לא שומע מה שאני אומר לך, אמרתי לך, תביא חלות מתוקות, למה תביא לי חצי מתוק, אני לא אוהב את זה. הפסדת את האוצרות שלך, הפסדת את האוצרות שלך. לא יודע מה ששמת, נגיד, לא שמת איזה תבין בחיים, לא משנה מה. יו, איך שכחתי, זה בס, לא בס, זה השם רצה, זה הכי טוב לך ככה. אתה מוריד את הראש, אתה אומר, ככה אתה רצית. ככה אתה רצית וזה הכי טוב. אני מדבר על דברים שאתה אומר לי, מה אכפת לי מהחיים, מה אכפת לי מהחלות, איזה צרות אני עוברת. אני נותנתי דוגמה קטנה בדברים הקטנים כאן, בחומר בדברים הגדולים. אז הוא אומר שאם אתה מקבל, את מסכימה ואת מרכינה את הראש שלך, איך אומרים שם, אתה לא מתמרד, אתה לא בוכה, אתה לא מתלונן, אתה לא כועס. אתה לא דאוג, אתה רק מקווה להשם, מצפה לישועת השם, מתפלל להשם, מקבל את הכל עם אמונה שככה הכי טוב. הוא אומר, זה מחפר יותר מכל התניות, והוא אומר יותר מזה, הוא אומר, גדולי המקובלים. הקמרני זה היה אחד מגדולי גדולי המקובלים לפני 150 שנה. הוא אומר שאם אתה מקבל את הכל בהשגחה פרטית, כן, זה השם עושה לי את זה, וזה לטובתי. זה מחפר יותר מ-100 אלף אלפים תעניות, יותר מ-100 אלף תעניות. סליחה, מ-100 מיליון תעניות. במילים אחרות לא צריך לעשות כלום. זה מנקה אותך, וזה, אומרים הצדיקים, בפרט בדור שלפני משיח, זה בוקע, אפילו אם זה, אתה לא מצליח לגמרי. אבל זה, אומרים, זה בוקע את השמיים. זה בוקע רקיעים. וזה ממשיך ישועות ורפואות וכל הברכות. מה? שאתה לא נכנס לעצבים, לא נכנס לדיכאונות, לא נכנס למרירות. הוא אומר, זה מהשם לטובתי, זה מהשם לטובתי, זה מהשם לטובתי. זה עושה את כל התיקונים, את כל הפעולות, זה עושה את הכל, וזה חלק ענק מלהביא את הגאולה ברחמים. חלק ענק, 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 בלפעול שגאולה תהיה פה ברחמים. והמצדיקים אומרים שזה לא רק, זה לא רק עוזר לך בקשמיות שלך למשוך לך ישועות, זה גם עוזר ברוחניות. זה עוזר, זה ישר בפתח לרוחניות, לאדם לחברו, סליחה, זה ישר בפתח לאדם לחברו. למה? כי אם אני יודע שהכל זה השם, אז ממני נגמרו כל ההקפדות והתרעומות והמריבות והסכסוכים, נגמר, הכל נגמר, פשוט נגמר. הכל מאבי שבשמיים. היא לא אמרה והוא לא עשה והוא לא פגע ולא כלום, הכל מאבי שבשמיים לטובתי השלמה. וכל האנשים הם רק שליחים למלא רצון אבינו שבשמיים. ומה שאבינו שבשמיים עושה את הצער על ידי האנשים זה רק לטובתי. שיהיה לי יותר קשה, שאני, יהיה לי יותר... הרי אם אתה קיבלת זבנג עכשיו מהשולחן, אה איזה מהשמיים, תודה, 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 אבל מישהו עשה לך זבנג, מישהו אמר מילה לא יפה, אז יותר קשה. אז אומרים שמה שהשם עושה לך דרך אנשים זה כדי שיהיה לך יותר קשה להרגיש שזה בהשגחה פרטית. על ידי אנשים שאתה עובר דברים, זה יותר קשה. אז למה השם עושה לך את זה? כדי שיהיה לך יותר קשה, וכשתתגבר, תתגברי על העצבים שלך עליו, יהיה לך יותר זיכוך ויותר טהרה. שומעים? השם עושה לנו לפעמים דברים דרך בני אדם, כדי... לא יכול לתת לך זבג מהשולחן, כסף, בריאות. זה אנחנו יכולים להסתדר עם הדברים האלה, אבל כשבני אדם עושים, זה יותר קשה. אז השם עושה את זה כדי שיהיה לנו מה? אנחנו נוכל יותר להרגיש, זה קשה לי, כי היא עשתה, אבל אני מתחזקת, לא, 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 זה ברור עולם עשה לי דרכה, זה ברור עולם הכניס לה לראש לעשות את זה, היא בחרה בזה, זה בעיה שלה, אבל זה גזירה עליונה. ואז את מתחזקת, ואז יש לך יותר כפרת אבונות, וכולי וכולי. זה מה שדוד המלך אמר וכולי, וזה, לכן אנחנו לא נוקמים ולא נותרים ומבטרים וסולחים ומוחלים, כי אנחנו מתחזקים שהכל בהשגחה פרטית. אחים יכולות לקרם, אני אמשיך קדימה, אבל נסכם את זה. את הממתק האדיר הזה, את המתנה המדהימה הזו שקיבלנו עכשיו בפרשת יובון שלנו, שאבא שבשמן, סליחה, יצחק אבינו מברך את יעקב אבינו, אותנו, הנשמות שלנו שם, כולנו צאצאי יעקב, שיש לנו את הכוח לקבל את הכל בהשגחה פרטית. והנושא הזה של לקבל את הכל בהשגחה פרטית, החיזוק של האמונה בדברים האלה, זה פותח את השערים, זה ממתק את הדינים, זה מוחק חטאים, זה מושך ישועות, זה גאולה ברחמים. אז את אומרת לי, הרב, אתה מאמין שאני מסוגלת לא לקוס בכלל ולא להיות עצובה בכלל? וכל הזמן רק לדבר דיבורי אמונה ביטחון? אני צריך להאמין? אני בטוח בזה, אני לא מאמין. הוא גם בטוח, בעולם בטוח בזה, אני גם בטוח בזה. כי בעולם לא יביא לנו, לאף אחד מאיתנו, דברים שאנחנו לא יכולים להתמודד איתם.
אז אם עכשיו את עוברת קושי כזה, והוא עובר קושי כזה, וכולנו עוברים את הקושי בכללות, מה שהולך פה עם הגאולה, אז אנחנו צריכים לדעת שאנחנו מסוגלים להתמודד עם זה, ולהתחזק בזה, ואחרים תשתפו, אני אומר פה דיבורים מאוד מאוד שיכולים להציל אנשים. אנחנו כולנו יכולים להתמודד עם זה, ולקח, ולמנף את זה, ולהגיע מזה לדרגות רוחניות נפלאות ונשגבות ממש. אז בואו ניקח גם את הדבר הזה, התחזקות, ונמשיך. נמשיך הלאה בעוד איזה ממתק שאני רוצה ככה, יראו לי ככה מלמעלה, מה שנקרא, שאני צריך להקריא לכם. שיש את הנושא הזה, כמו שאמרנו, להיקבל את הכל בהשכחה פרטית. אבל יש את הנושא, מה שרבנו יונה כתב, שיש את האמונה בהשגחה פרטית שדיברתי, אבל יש את הנושא של ביטחון שהזכרנו אותו כמה פעמים. עכשיו בתקופה הזו רוצים את זה יותר. יש אמונה וביטחון, זה שני נושאים, זה שני מחלקות. אנשים חושבים שאמונה וביטחון, זה שני דברים שקשורים אחד לשני, אבל ביטחון זה עבודה שדורשים אותה גם עכשיו בתקופה הזו. אני אנסה בחמש דקות אולי כאן לעשות, להסביר את הדברים, אבל זה נושא הרוח, אני רק מציע, אני הראיתי את זה בשבוע שבוע, אני מראה לכם מול המסך. חובת הלבבות הביטחון לדור אחרון, זה לקחו מתוך שני ספרים ועוד הרבה הרצאות של איזה רב מפורסם שמתעסק הרבה באמונה ביטחון, לקחו ועשו חוברת קצרה, בחוברת הזו יש בהתחלה ובסוף של החומר על הביטחון, ובאמצע יש פה את הפסוקים של הביטחון. ואתם צריכים לדעת שעכשיו איך אומרים, בתוך התהליך של הגאולה שכולנו נמצאים פה, אתם צריכים לדעת שחייבים להתחזק גם בביטחון, שזה יעזור לנו מאוד מאוד לעבור את כל התקופות האלה. אז רק אני אגיד את זה בקצרה נקודות, ככה בשביל לסבר את האוזן, מה שנקרא. אומר רבינו יונה, העניין לביטחון שידע עם לבבו. מה זה ביטחון? את שומעת, חס ושלום, חס ושלום, מה זה ביטחון? מה נותן לי ככה? הכל בסדר. מה הביטחון? כי ידע עם לבבו, כי הכל בידי שמיים, ובידו של השם לשנות את הטבעים ולהחליף את המזל. ואין לה השם מעצור להושיע ברב ובמועט. וגם אם חס שלום צרה קרובה, ישועתו קרובה לבוא, הכל בסדר. ויבטח בה השם בכל צרה, וידע כי הוא רב להושיע מכל צרה. וישועתו קרובה כערף עין, הכל בסדר. על כן יקבל ישועתו, וידע שהשם רב להושיע וכולי. וגם אם יש צרה קרובה, הכל בסדר, הכל פתוח. וידע כי אין בידי בשר ודם להיטיב לו, אין צהל בעולם. אני אומר פה דבר שיכול להיות בחלק מהציבור התעצבן עליי עכשיו. מה? צהל, צהל. אין צהל בעולם. מי שמדבר על צהל, ומי שחושב שאין צהל יש כוחות, ומי שמעריץ את צהל ומדבר פה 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 פה, ואנחנו ואנחנו ואנחנו, זה פירה. כי לא בחיל ולא בכוח, כי ברוחי אמר השם. ובורא עולם מפעיל את כל צהל, ובורא עולם נותן להם את האפשרויות, ובורא עולם עוזר להם ומסייע להם, אבל לא שהם עושים משהו. מי שחושב שחיילים עושים ותחיל האוויר עושה ואלה עושים, זה טיפש, לא טיפש, מסכן. זה הכל בורא עולם, הכל מנועל על ידי בורא עולם. באהבה גמורה, וברוך השם עושה לנו ניסים ועוזר לחיילים, נכון, אבל זה הוא עושה. אין בידי בשר ואדם להיטיב לך ולהציל אותך זולתי מגזור השם יתברך. וגם אף אחד לא יכול להרע לך, אף אחד לא עשה לך שום דבר. וידע שהרבה רווח והצלה, יש לבורא עולם את כל הכוח רוצה לעשות חסדים וכולי וכולי. וזה הוא אומר מפורש בדברי רבינו יונה, שאדם שמקבל לישועת השם, אפילו אם אין, לא קשור לזכויות שלך, לא קשור למצוות שלך, אם את רק מצפה ומייחלת לישועה של השם, אפילו אם יש עוונות רבים, וכשבאים צרות, את נכנעת ואת אומרת, אני מקווה לישועה שלך, אתה עושה את הכל ואתה עושה את הכל לטובה ואני מצפה לישועה שלך. בלי קשר לעבירות ומצוות, את תזכי לישועת השם. ולכן יש פה, רואים פה, שאפילו בחושך הגדול, שום דבר, הכל פתוח, ואנחנו צריכים תמיד, אפילו כאשר יש, השם גוזר גזרה, זה לא מחייב שום דבר, אפילו כשיש צרות, זה לא מחייב כלום, אפילו כשיש מלחמות, זה לא מחייב כלום. עד מהרה השם, איך כתוב, השלך אמרתו ארץ, עד מהרה ירוץ דברו, אומר המלבים, השם מריץ פקודה הפוכה, אפילו שחס ולא משהו איזה גזירה יורדת לכדור הארץ, שום דבר, כערף עין. הקדוש ברוך הוא מפשיר את הכל, אפילו מידת הדין, כאילו, הרקים רוצים להביא חסדים, אבל בשמיים כועסים כאילו, ולא יהיה חסדים. אבל ברגע שאנחנו מקווים לברוע עולם, בערף עין השם מפשיר את הכל והישועות מגיעות. בערף עין הוא מפשיר את הכל והישועות מגיעות, כערף עין. אבל צריך לפתוח באמת. לחוש באמת
שהוא היחידי שעושה את הכל, והוא היחידי שאני צריכה לפנות אליו. ברגע שאת חשה באמת שהוא היחידי שעושה את הכל, והוא היחידי שאני יכולה לפנות אליו, אז ממילא, בלי קשר להבנות שלך, בלי קשר להבנות שלך, זה לא שייך להבנות ולמצוות, ברגע שאת יודעת במאמינה ומחזיקה חזק, הוא עושה את הכל לטובה ואני פונה רק אליו. פה אנחנו חוזרים מהר לרבנו החזון איש, שהחזון איש הקדוש אומר, כאשר אדם נמצא במצב שעל פי הטבע יש בעיה, יש בעיה, בוא רבותיי, יש פה בעיה. אנחנו נמצאים פה לפני מלחמות עולם, אנחנו נמצאים פה לפני, אנחנו נמצאים בתוך מלחמת גוג ומגוג. זה לא משחקים פה, אין משחקים פה, יש גוג ומגוג, יש פה מלחמות עולם לפנינו, נכון? אין שום בעיה בדרך הטבע. למה? הכל מאיתו יתברך. נכון, לפי הטבע נראה כאילו יש פה דברים גדולים. הכל בסדר, הכל מאיתו יתברך. ואין מעצור להשם להושיע, ולכן סיבות שיחליפו את כל הנתונים, והאמונה הזו מפיגה את הפחד, אני כבר לא מפחדת בשום דבר. הרי ממילא הכל בידיים של השם, והשם יכול בשנייה אחת לשנות הכל, וזה נותן לך את הכוח לקוות לישוע. אתה רואה, נמצא במצב שחשיכה, לא רואה כל תקווה, הוא אומר, הכל בסדר, יהיה פה ישועות. כי מהות הביטחון, אני לא נשען, אני בוטח בהשם שהוא כל יכול ואין לו מצור להושיע, שימו לב להגדרה. אני לא נשען על אף אחד. אני יודעת בבטוחה שהשם כל יכול ואין לו מעצור להושיע. וברגע שאת יודעת שהשם הוא כל יכול ואין לו מעצור להושיע, והוא כולו חסדים, אז את מקווה ומאחלת אליו. ואז את רגועה, ואת אומרת, מה זה? אני לא מפחדת בשום דבר. מה, שמעת וזה, חיזבאללה, וזה בגובר, ולא, מעניין אותי בכלל. הכל בידיים של השם, והשם הוא רחמן, והשם רוצה דבר אחד, שנקווה ונאחל אליו, אז אני מתפללת אליו ומקווה לישועתו, זה הכל. ואז זה מה שאומר, שאדם יראה נפלאות וניסים ונפלאות בדבר הזה. והיצרה מאוד אוהב את הדברים האלה, לקחת את הביטחון, לקחת את הרוגע, להכיס את הפחד, להכיס את המתח, להכיס את כל המה יהיה וזה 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 וזה, וגורם לצרות גדול. לכן אני אומר, חוזר אומר בשם גם עוד צדיקים, לא לשמוע יותר דברים שמלחיצים את הבן אדם, להתרכז אך ורק בחיזוקים פשוטים. אחים, תשתפו, שתפו, שתפו, שתפו. אוי, כמה יודע ארץ ועולם צריכים את השיתופים שלכם. שתפו, אחים. מה שנדרש עכשיו, בתוך כל ה... מה שהולך פה, זה דבר אחד, קודם כל, קודם כל. לחזור בתשובה. אתה חייב להתחיל לעשות עם עצמך משהו. אתה חייב עם השבת שלך לראות מה אתה עושה איתה, וגם אם אתה שומר, תן גז, תתקדם שם בשבת שלך. אם אתה לא שומר עדיין, אתה חייב להתכנס לזה בכל הכוח, לראות מה קורה עם הבן אדם לחברו שלך. זה ודאי, אני לא מדבר. זה לפני הכל, לפני הכל. לראות מה קורה עם הבן אדם לחברו שלך. לראות מה קורה עם המשפחה שלך, איך אתה מתייחס למשפחה שלך. איך אתה עם הקדושה שלך. כמה הפלאפון שלך באמת חסום, כמה העיניים שלך, כמה הצניעות שלך, כמה... בואו, כן, זה ודאי. מי שלא עשה את הדברים האלה, אני לא מקנא לו. ברוך השם, אני מאמין אמונה שלמה שהצופים פה כולם נמצאים שם ורוצים להיות שם ומתחזקים בזה, אבל יש בזה הרבה מה לעשות ואנחנו חייבים להתחזק ולהוסיף עוד, כמו שאמרתי, כדי שכלל העם יעשה. אנחנו מתחזקים פה, אז כלל העם מתחזק. חייבים ונעשה את זה. אבל בתוך העבודה הפרטית שלך בשבילה, העבודה האישית שלך פה, זה להתחזק א', אמונה וביטחון חזקים, חזקים, חזקים. הכל מושגח בהשגחה פרטית, הכל בידיו הרחומות, אף אחד לא עושה פה כלום, אף אחד גם לא יכול לעשות פה כלום. ומה שנשאר לי זה רק לדעת כל דבר, זה השם לטובה, השם עשה לטובה, השם עושה לטובה, ואני נרגע, אני לא מפחד משום דבר, אני רק יודע שאתה יכול לעשות את הכל ולשנות את הכל, ואתה משגיח על הכל. ואני פונה לרחמים שלך ולחסדים שלך ומצפה שתושיע אותי ואת כל עם ישראל שלא יקרה כלום. זה העבודה. אדם שעושה את המסגרת הזו, אמונה, השלכה פרטית, חזק, ביטחון, רוגע, תקווה לבורא עולם, אתה תחום פה במסגרת של קירות בטון מדהימים, אתה מוגן מכל דבר, וכמובן אתה עושה תשובה גם, אתה גם מתחזק, לא אמרתי שלא, אבל אתה תוחם את עצמך פה, ואתה עוזר לעם ישראל לרמות אדירות שאי אפשר תהיה מלשר בכלל. זה מהתרומות הכי גדולות שאפשר לתרום לעם הזה בתקופה ההיסטורית הזו. עכשיו, אנשים יכולים להגיד לי, כבוד הרב, בסדר, הכל טוב ויפה, והכל נכון, אתה צודק. אבל אני לא יכול, אני מנסה לעשות מה שאני שומע מהרבנים, אני מנסה להתחזק פה, זה לא הולך לי כל כך כמו שאני רוצה. הרב, אני כל כך רוצה להתחזק, זה לא הולך, אני כל כך רוצה להתחזק, זה לא הולך לי. הרב, מה עושים? המשיח אומר להתגלות, אני עדיין לא מוכנה, אני מרגישה שאני לא, לא מאמינה שאני, קודם כל, לא מאמינה שאני יכולה להתחזק כמו שאתה רוצה. וגם כשאני מתחזקת, זה לא כך הולך לי.
פה נכנס לנו דמות של פרשת, לא פרשת תודות, אלא פרשה של חיי שרה. הדמות המדהימה הזו של, של אליעזר עבד אברהם, הבן אדם הזה, שאני חושב דיברתי עליו קצת, שהוא למעשה מקבל פרשה שלמה. כל חיי שרה זה, הדמות המרכזית זה אליעזר עבד אברהם. מי זה האיש הזה? מה ההיסטוריה שלו? אז דיברנו, אני חושב, פה גם. שבן אדם הזה היה למעשה קושי, עבד קושי, מצאצאי חם בן נוח, שהיה לראש שלו כללה. והוא היה עובד אצל אברהם אבינו. כל הסיבות הטובות היה כדי שישאר אפס. אבא, שלא ידמי לי, זה הנמרוד, הרשע מפורסם מהתנך. משפחה של עולם התחתון, באדם הזה, הוא עצמו לא נולד במאה שערים, עם תכונות, עם כללה על הראש שלו, עם תכונות של עבד, עבד יש לו תכונות לא טובות. היה לו את כל הפוטנציאל להיות מיואש, להרים ידיים, ולהישאר מקסימום, אתה יודע, קצת שומר שבת, קצת זה, וזהו. ואליעזר הזה, היה לו, כשהוא רצה להגיד, אני אהיה צדיק, אני אהיה קדוש, אז היצר אמר לו, אל תבלבל את השכל. אל תחלום להיות צדיק וקדוש. אולי קצת תהיה משהו, קצת תתקרב לדרך הזו של אברהם אבינו, אבל מה לך להיות קדוש, מה לך להיות צדיק? אליעזר לא התייאש. אליעזר עבד אברהם, שהתורה נותנת לו פרשה שלמה, מסמל לנו את הכוח הזה של האין ייאוש בעולם כלל בשום מצב בעולם. לא משנה מה המצב, אין ייאוש בעולם. היה לו את כל האפשרויות להיות אפס אפסים, הוא הפך להיות קודש קודשים. אליעזר הפך להיות קודש קודשים. יש אנשים אומרים, הרב, אם הייתי גדל בבני ברק, אם אבא שלי היה כזו, אם אחות שלי הייתה כזו, ולא הייתי עובר את מה שעברתי, אז הייתי צדיק. עכשיו אני, הרב. מה אתה מבלבל את השכל? מה אתה מדבר שטויות? אליעזר עבד אברהם צועק לך, אבל אני אומר לך, מתוק, מתוק, מתוק. אני, אבא שלי היה נמרוד, אבא שלך לא נמרוד. אני לא קיבלתי נשמה של יהודי, אתה קיבלת נשמה של יהודי. אתה לא עבד, אין לך הכללה, ארור. אני, היה לי את זה. ומה יצאתי? קדוש, קדוש, קדוש. אדם שבכלל לא מת. אדם שלא תם איתה, שעשרה צדיקים שלו, והוא אחד מהם. הוא נכנס לגן עדן חי. אתם מבינים את הדרגה שלו? הוא משרת את אברהם אבינו עדיין בגן עדן. אדם שהיה ראש הישיבה אצל אברהם אבינו. כי הוא, הבן אדם הזה, סימן מטרה, אני הולך להיות צדיק כמו אברהם אבינו. והלך לכיוון הזה. גם שהיה לו קשיים, גם שהיה לו בלבולים, גם שהיה לו הפרעות, גם שלא הלך לו, הוא הלך לכיוון הזה. הוא ניסה והשתדל. אז אם הוא שמע שהוא שצריך לשמור את הפה, אז הוא ניסה ולא הצליח, וניסה ולא הצליח וניסה, אבל הוא ניסה כל הזמן, הוא לא הפסיק לנסות. אתם לפעמים חלק מכם, אני מאמין, ששומעים ממני שצריך לשמור את הפה וצריך ככה וצריך ככה, מנסים קצת, משתדלים, לא הולך, ואז מפסיקים, מפסיקים. אליעזר לא הפסיק. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, טרח, הפסיק לדבר לשון הרע. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, טרח, התחיל לשמור את העיניים. וככה בכל דבר ודבר, לא הולך, ממשיכים הלאה, לא הולך, ממשיכים הלאה. אז מה שצריך לעשות עכשיו זה לא להתייאש, לא להתייאש בשום מצב. גם לא להתייאש כשאני מדבר על אמונה ביטחון, לא להתייאש שזה לא ילך לך. גם לא להתייאש כשאני מדבר על כלל החיזוק בדת, לא להתייאש, גם במידות בבית האבות, לא להתייאש. לא להתייאש, אחים ואחות יקרים, לא להתייאש בשום דבר. בשום תחום לא להתייאש, לא ברוחניות, לא בגשמיות, גם שלא, שקשה לכם בדברים החיים שלכם, לא להתייאש, לא להתייאש. חסר לך את הדבר הזה, וחסר לך את הדבר הזה בגשמיות, לא להתייאש. הכל פתוח. איך אמרנו? חיזוק באמונה ביטחון, מה אומר? השם יכול ברגע אחד לשנות הכל. בנימה שנשאר לי זה רק לקוות ולצפות להשם, אז מה את מתייאשת? אז מה אתה בוכה? אז למה אתה בדיכאון? היפלא מהשם דבר, כל שנייה הקדוש ברוך הוא לשנות הכל. היפלא מהשם דבר. דיברנו על אותה אישה בתשעים, שרה אימנו, כן? נכנסה להיריון. טוב, שרה אימנו. מה טוב, שרה? התורה לא סיפרה את זה סתם. התורה גם לא הביאה את שרה לגיל 90 סתם. ללמד אותך ואותי אין ייאוש בשום תחום ממש. זה דבר אחד. וכשמגיעים לתחומים הרוחניים, גם פה ודאי שאין ייאוש. כי פה הקדוש ברוך הוא יעזור לנו פי אלף אלפים יותר. אז כי אנחנו נמצאים עכשיו, מסכמים את המציאות שאנחנו נמצאים בה. חובה על כל אחד ואחד מאיתנו, ודאי להתחזק. ודאי כל אחד מאיתנו חייב עכשיו בתקופה הזו לתת עוד ועוד, ואתם מתחזקים, אתם מתוקים, אתם צדיקים, וזה אין ספק. אבל בואו נמשיך הלאה. לא להסתפק במועט. לעשות כל מה שאתם יכולים, אם באדם לחברו, לקחת את שמירת הלשון ולהשקיע בזה. על לוותר, על לסלוח, על לרחם, על לעשות חסדים, אתם, המסור עושה חסדים, נכון. להשקיע לו ולדעת, אני חייבת להתחזק, אני חייב להשתפר בשביל ההצלה שלי
לגאולה שלי, לתת את החלק שלי בתרומה לאהבת הגאולה ברחמים, ולהצלת העם והחיילים. אז יש כאן, בכל החזיתות, אנחנו מתחזקים, אנחנו מרוויחים, העם כולו מרוויח. אנחנו לוקחים ביחד עם זה את כל העם איתנו, אנחנו לא אגואיסטים. אנחנו יודעים שזה חובה, זה לא שאני, טוב, אם אני אצליח, אני... לא, לא, לא. את עושה את הכל כדי שחברה שלך גם תכיר את הדת. את עושה את הכל כדי שהשכן אולי גם יקבל איזה חיזוק. איך? בעידוד, בתמיכה, בוא אחי, כדאי לעשות את זה. שמע, אחי, אני מציע לך, אחותי, כדאי לך. ובמקביל מה שאמרתי, אתה מקבע, אתה אומר לבורא עולם, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות צדיק, מה אמרתי לכם בשם רבי נתן? באותם רגעים, בהרצליה הפיתוח, יושב שם איזה בחור שכל מה מסתכל לימין שמאל, הוא אומר, די כבר מה שטויות שלי, מה אני מסתכל בנות? די, בוא נלך לשיעור של הרב הזה שהגיע עכשיו לפה. הולך לרב, נצמד לרב, חוזר בתשובה, בגלל שאתה אמרת, בוא נעשה, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה נעים קדושות, הולדת לא רצונות טובים. ככה מקובלים אומרים. אז בוא נבין שעם המילים האלה, אמרתי לי כמה, אמרתי, שלחתי איזה הודעה לאיזה צדיק אחד בקובל, אמרתי לו, הרב, אם אנחנו נעשה את זה, אנחנו נחזיר את כל העם ישראל בתשובה, חייבים לעשות את זה כל הזמן, שכל יהודי יגיד כל הזמן בעולם, אני רוצה להיות צדיק, אני רוצה ללמוד תורה, אני רוצה להיות קדוש, אני רוצה לשמור שבת כמו שצריך. באמת להגיד את זה? אז קודם כל אתה תרוויח את עצמך, וגם הם ירוויחו, אחינו הטועים. טוב. אני אגיד לכם משהו, גאים בכם. ועכשיו ככה מעירים לי, אתם גאים, גאים בכם, גאים בכם. צריך להגיד לכם את האמת, גאים בכם, גאים בכם. אני מבקש דברים, עוד רבה אני מבקש דברים, ואתם עושים את זה כאן. אתם עושים, הרי כשאתם צופים ממשבוע לשבוע, מה זה אומר? למה אתה צופה ממשבוע לשבוע? למה? למה? הרי הרב יעקב אומר דברים שצריך לעשות אותם, אז למה אתה צופה בי? כי אתה עושה את הדברים. אתה רוצה את השם. אתה גם, אתה רואה שיש לך תועלת מהשיעורים, לכן אתה ממשיך לצפות. אז גאים בך. גאים בך על ההשתדלות, גאים בך על הרצונות שלך, גאים בכם על, על מה שאתם עושים. גאים בכם, גאים בכם, שמחים בכם מאוד. טוב, אני, הזמן שלנו ככה רץ. בואו עוד חיזוק, שני חיזוקים מתוקים. בואו לא נהיה עשיו, בסדר? המשתפים, משתפים, נרשמים כמנויים. אחים, לשתף, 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 וכל המצבים לשתף, כל הזמן לשתף. אז אני אומר לכם עכשיו משפט כאילו, אחים, בואו לא נהיה סב. תראו לי, מה? אסב, אסב, הוא השימפנזה עם השערות ארוכות מהתנך. מה פתאום שאנחנו נהיה אסב פה, הרב? ומה זה קשור גם לשיעור שלך? מה אסב, הרב, מה? פרשת שבוע שלנו, תולדות, מה שהולכת להיות, כן, פרשת תולדות, מה הולך להיות שמה? יעקב אבינו, אברהם אבינו נפטר. סיפור, סיפור מהפרשה. והסיפור הזה, זה לא נעים להגיד את זה, אבל אנחנו עלולים ליפול בסיפור הזה. שקוראים לך אסבי הקטן. למה, כבוד הרב? שימו לב. בפרשה כתוב שאברהם אבינו נפטר. זאת אומרת, החז"ל מתארים שאברהם אבינו נפטר ויצחק היה אבל, אז יעקב הנכד עשה לאבא שלו יצחק עדשים אדומות. מה עדשים? אבל אוכל מאכלים עגולים. אז ביצה, עדשים. בכל אופן, ואז עשיו מגיע מהשדה עייף. הוא עשה עבירות חמורות מאוד, רצח ועבודה זרה, עייף. הוא רואה את הסיר עדשים, אומר ליעקב אבינו, עלי תן לי נעמיד האדום האדום הזה, תן לי, אני אפתח את הפה ואתה תשבור בפנים. אומר לו יעקב, אין בעיה, מכרה קיימת בכורתך לי, אתה רוצה עדשים, תקבל, תמכור לי את הבכורה. אתה בכור, אני רוצה להיות בכור. אז אומר לו, מה זה בכור? כך אומרת הגמרא, עשיו שאל אותו, מה זה בכור? אז אומר לו, בכור, יעבוד את בית אלוקים בבית המקדש. שתעזוב אותי בשטויות שלכם. איך אומרים, אתם הדתיים, תעזוב אותי. לא רוצה להיכנס לדברים, אלא עזוב שכם שלכם, תמיד תעשה. כי מכרו את הבכורה. נתן לו סיר עדשים עם לחם. הוא קם, אכל, אמר, יאללה, בז לזה, אתם הדתיים, תעזוב אותי מהשטויות. אתה מסתכל על יסב, אתה אומר לו, בוא, תגיד לי, טמבל, בוא רגע, בוא רגע. אתה קולט מה עשית פה? מכרת בכורה, אפשרות לעבוד את אלוקים בבית המקדש, וכו' וכו'. בשביל מה? בשביל נזיד עדשים? בשסיר מרק, בחרת בכורה, במשוגע. בכורה זה, בכור זה משהו מאוד קדוש ביהדות. זה משהו, ידוע שעד חטא העגל, אז הבכורות היו צריכים לעבוד בבית המקדש. אחרי חטא העגל, אלוקים לקח להם את זה. בכור זה אדם שאמור להקריב קורבנות לאלוקים. יבוא משיח, הבכורות ימשיכו לעבוד בבית המקדש. הערה חשובה. אני פונה פה לכל הכהנים וכל הבכורות. לכל הכהנים וכל הבכורות בארץ ובעולם. בכורים הולכים לחזור לעבוד בבית המקדש השלישי, כהנים ודאי יעבדו. תתחילו ללמוד רמב״ם, רמב״ם, רבי משה בן מימון, חלק עבודה. הרמב״ם בנה את הספרים שלו על כל היהדות כולה, ויש חלק שנקרא עבודה,
זה הלכות בית המקדש. גם אם אתם תקראו ולא תבינו, אבל תקראו. תקראו ככה, תנסו להבין מה שאתם יכולים להבין. חלק מהדברים יהיו לכם כמו תהילים, לא משנה, אתם שקראו. עכשיו, אם לא תלמדו רמב״ם עבודה, תיבנה בית המקדש, ואתם כהנים, ואתם בחורות, תגידו לכם, החוצה. אתה לא יודע כלום, אין לך מה לעבוד פה. וואו. אבל אם תקרא, ואפילו לא תבין, אז אחרי זה יסבירו לך את מה שקרה. אתה תקבל ככה בראש, הבנתי את הכל. ואז אתם תגידו לי, הרב, איך אני נראה? וואי, איך אתה יבוש עם הגלימה והזקן שלך, וואי, כהן, כהן, הרב, אני כהן, אני בכור, אני עובד מקריב קורבנות בבית המקדש. תראו איזה מתנה נתתי לכם, אחי הכהנים והבכורות. נחזור אלינו. אנחנו נקרא לעשיו לפה ונגיד לו, עשיו, כזה טיפש היית? מכרת בכורה בשביל, בנזיד הדשים? עשיו מסתכל עלינו ונגיד לנו, הרב יעקב, אתם אומרים לי טיפש? אתם טיפשים יותר ממני. כמה פעמים בשביל השטויות שלכם אתם מוכרים עולם הבא, לא בכורה, עולם הבא? עולם הבא אתה מוכר? עולה לך ככה לשון הרע לפיו, חייב להגיד את זה. יהיה צחוקים. הוא פגע בי, אני אכנס בו עכשיו, אני אכס עליה. במי תיכס? מה תרוויח? נזיד עדשים? פורקן שכאילו מה? דיברת, מה הרווחת? היה צחוק, מה היה? העברת את הזמן, קיבלת נזיד עדשים? כל התאוות. הלכתי בגד קצת פחות צנוע, מה קיבלת? הסתכלת במקום שלא צריך להסתכל, מה קיבלת? סירי עדשים? זה מה שאנחנו מקבלים, סירי עדשים? וואי הרב, איך זה נכון? אחים ואחיות יקרים. כשהתורה אומרת לך, מספרת לך את הסיפור של עשיו ויעקב, אומרת לך, תפסיק להיות עשיו. תפסיק ללכת אחרי נזיד עדשים, תפסיק ללכת אחרי התאוות שלך. אל תלך אחרי סיר עדשים, הכל שטויות והבלים, רק תשובה, רק חיזוקים, רק להיות צדיק. כל השאר, אבל, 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 אבל. רק חיזוקים, רק תשובה, רק התחזקויות. לא להיות עשיו. אנחנו צוחקים על עשיו, עשיו צוחק עלינו. אני לא היה לי תורה. היה לי מצווה אחת להיות בכור. זרקתי את זה בשביל סיר עדשים. אתם יש לכם תורה, יש לכם מצוות. מה אתם מוכרים את זה בשביל שטויות וחטאים? מה אתה מקבל מהחטאים? אז עשית את התאווה הזו, אז עשית את השטות הזו, מה קיבלת? סיר עדשים. מוכרים עולם הבא בשביל זה. זה המסר הזה. הדבר האחרון שרוצה להקריא לכם עכשיו, זה מכתב למעשה, שהיה צדיק יסוד עולם, קראו לו הרב מנצר. הוא היה קדוש עליון בירושלים, רק בתמונות רואים שהפנים שלו כולו אור. זה משהו היה לא מהעולם הזה. והוא יום אחד הוא מצא באחד הספרים שלו מכתב. והכתוב שם, ממש כאילו אלוקים כותב לך מכתב, והכתוב אבא שבשמיים. הצדיק איבד את העשתונות, זה כמו הפתק ההוא שמסופר בברסלב, שרבי נחמן שלח לך לסבא ישראל, מה שנקרא, וזה המכתב מאלוקים. עכשיו, לקחו את המכתב מאלוקים והרחיבו אותו קצת. עכשיו, הכל ממש, אני אקרא את זה בקצרה, וזה ממש, מי שקורא את זה, אפשר, אני אתן לך את המספר טלפון, מי שרצה את זה, משקפיים, תראו אותי לראשונה במשקפיים, 0527-67-1488. 0527-67-1488. הדף הזה הוא דף שמי שיקרא אותו כל יום מקבל כוח ועוצמה להתחזק ולשרוד בכל מה שיש פה. אז לקחו את המכתב שהרב מנצר קיבל מלמעלה ופשוט הוסיפו פה כל מיני דברים שזה אמיתי לגמרי. דע לך בני אהובי יקירי, שאני אוהב אותך. אני אקצר את זה. ללא הפסק של רגע. אין לך מידו כלל, אני כבר דואג עבורך. אני אטפל אישית בכל בעיותיך, אני לא זקוק לעזרה שלך. אני מלך עולם, אני כל יכול. ואין לי שום מגבלות, אני אוהב אותך תמיד, ותמיד יהיה לך רק טוב, עוד יותר טוב, עוד יותר טוב. נשאר לך בני אהובי יקירי להירגע ולחייך ולשמוח, שיש לך אבא שאוהב אותך. הגיע הזמן שתרים עיניך אליי. תקרא לי, תבקש ממני, תדבר איתי. הרי אין עוד מישהו שיכול לעזור לך חוץ ממני. תזכור שתמיד שרק אני יכול לעזור לך. בשבריר שנייה אני מושיע אותך. תבקש, תתחנן, דבר איתי, אני שומע. אני שמח לשמוע את קולך. איזה נחת רוח אתה עושה לי מכל מילה שאתה מדבר, ואתה כבן יחיד בשבילי. איזה נחת רוח עצום אתה עושה לי, אתה עושה לי עם כל התגברות הכי קטנה. כי אתה מתגבר. בני אהובי, אתה יקר לי מאוד, סמוך עליי, אני אדאג להכל. תתבונן כמה טוב אני עושה לך. נדע שכל מה שעובר עליך זה הכל אני, והכל מאהבה ורק מאהבה. אני זוכר במכתב ההוא, במכתב המקורי שהרב מנצר היה שם, אז הוא אמר, אתם מנסים להבין אותי, תרפו, אתם לא יכולים. שומעים משפט של אלוקים, תרפו, אתם לא יכולים להבין מה שאני עושה. אבל הכל באהבה גמורה. וגם אם אתה רחוק מתורה מצוות דש, יש בך הרבה עדיין טוב, ואני עדיין אוהב אותך. ופתחי תשובה פתוחים לפניך, ואני רוצה בקרבתך כי אתה בן שלי.
פשוט דבר איתי בשפה שלך, במילים, אל תתייאש, אל תרים ידיים, תשמח מאוד בכל מצווה שאתה עושה, תסמוך עליי, אני אעשה לך רק טוב. מצפה מאוד לשמוע את קולך, אבא שבשמיים. אני אומר לכם, המילים האלה זה מילים כדורבנות, זה מילים אמיתיות, זה מילים מהשמיים, זה מילים קדושות. מה שנשאר עכשיו זה דבר אחד, אין זמן, אין זמן, אנחנו מכירים אין זמן. דבר ראשון, כל המחייכים, אנחנו בתוך הגאולה, אנחנו ממש נמצאים פה לפני הרגעים שאנשים יקפצו בטירוף של עושר. כל הצדיקים, כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן עושים פעולות פה ותפילות ועצרות וזעקות והכל בשביל שזה יהיה ברחמים גמורים, כמו שביקש רבי אלמלך מאיזנסק, כשהוא אמר שהוא אמר את זה שזה יהיה ברחמים. ולפני 200 שנה הוא אמר את זה ואנחנו פועלים שזה יהיה ממש. אבל זהו, עכשיו נכנסים לצירים האחרונים, הצירים שזה כאילו איי, קצת כואב, קצת כואב. לכן צריך בצד אחד תשובה אמיתית ויסודית שלך, שלך גברת דתייה, שלך אדון חרדי שצופה בי כרגע, שלי הרב, תשובה. לא לזלזל, אתה בסדר, אתה צדיק, אוהבים אותך, הכל נכון, אבל רוצים את הזוז נשמה, זוז קדימה, זוז תתקדם בתור דתי. והכי המסורתי והחילוני. אם אתם צופים, אני הלוואי ויצפו בי כמה שיותר חילונים ומסורתיים. אני אוהב את כולם, אבל אתם יודעים, שתפו, בכל דרך אפשרי שתפו עכשיו, אחים, ותרשמו כמנועים. הלוואי ויצפו בי יותר חילונים ודתיים. למה? אני רוצה שדתיים וחילונים, סליחה, יותר חילונים ודתיים. כי אם החילוני לא יחזור, אתה דתי, ברוך השם, איך אומרים, אתה, ברוך השם, כן, יש מה לחזק, בתאריך, אבל אתה בדרך. אבל המסכן הזה שלא זכה, אנחנו רוצים שהוא יזכה, שאוי ובוי, אם הוא לא יחזור בתשובה. אוי ובוי, איזה צער יהיה לכולנו. זה חוכמה לעמוד ככה עם המשיח ולרקוד, אנחנו יודעים שאחים וחיות שלנו לא זכו. אז בואו, אנחנו משתפים, עושים הכל להתחזקות שלנו, עושים הכל להצלת החיילים ועושים הכל להצלת עם ישראל, הכל. אמרתי פה יסודות מאוד גדולים, אני אומר עוד פעם לאנשים, חבל שלא מתחילים את השיעור עם עת, אבל זה נמצא ברשת. זה לא שיחה, אני אגיד לכם, איך אמר לי פעם, רב מקובל, אמר לי, אתה יודע מה ההבדל בינך לבין רבנים אחרים, אמר לי? יש רבנים מדברים, אני פעם, אני אומר משהו אמר מקובל, אז אני לא, אין לי שום דבר מזה, אני אומר רק משהו אמר, בשביל להבין כמה אתם צריכים את העת הזו לכתוב דף, לקחת דף. אבל יש רבנים מדברים, מדבר. הוא שמע אותו, היה נחמד, אבל הוא לא קיבל שום דבר למוח, זה ברם מקובל. כי זה כל מיני דברים מעניינים וכו', אבל בפרקטיקה הוא יוצא החוצה, הוא לא יודע מה אני עושה עכשיו. אבל כשאתה מדבר, אז אדם קיבל חומר לדעת מה לעשות. לכן אני אומר לאנשים, קחו דף עם עת, זה נמצא, ראיתם לכם את השיעור, אם אתם, יש לכם זיכרון פנומנלי, ברוך השם, אתם זוכרים כל מה שדיברתי, אבל בואי, לא מאמין שיש לך זיכרון פנומנלי. קחי את השיעור, עכשיו 11 בלילה, נכון, אתה עייפה, לכי לישון. אבל קחי את השיעור מחר, כנסי עוד פעם, תסכמי את השיעור. את מסכמת מה הרב מדבר, אני מדבר מהר נכון, אבל אני לא צריך כל מילה, כן? מסכמת, הבנתי שאפשר גם ללחוץ להעיץ את זה, אני לא מבין בזה כל כך. להעיץ את המהירות של הקול שלי. ואז את מסכמת, יש לך את הדפים מולך, וואי, איזה דיבורים, אני צריכה להתחזק בזה, נכון? אני יכול לעשות ככה, נכון? לקבל את זה, את יודעת מה לעשות? זהו, אחרי מקרה, אנחנו מסיימים, משתפים שוב פעם, ואני מברך את כל עם ישראל, יהיו שם אדוני מברך מהטוב עד ידו משת בחזור, שכל עם ישראל יזכו לתשובה שלמה, באהבה, לגאולה שלמה ברחמים, ושעיקר שבעזרת השם גם שכל חיילי ישראל יגמרו את העבודה שמה, וכולם יזכרו לשמור שבת, יעשו את כל המצוות, אתם משתים בכל דרך אפשרית, אחים יקרים, כי זה מגיע, השיתופים שלכם, אמר לי כבר, זה מגיע ומגיע ומגיע ומגיע, אז לשתף בכל דרך אפשרית, ולרשם כמנויים, תקבלו קבלות על עצמכם, תרבו בתפילות על עצמכם ועל כל העם הזה, ואני מבטיח לכם, אני מבטיח לכם, תזכרו, אני מבטיח לכם. אנחנו הולכים לראות ניסים ונפלאות, וחלק ענק זה בזכותכם, לא קשור אליי, בזכותכם. אתם הצופים בארץ ובעולם, אתם הכוחות, אתם כוחות צבאיים, אתם אוגדות, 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 כמו שיש חטיבת גולני, חטיבת גולני, אתם חטיבות של אנשים בצבא של אלוקים שעוצרים את הצרות מעם ישראל, ואשריכם, אשריכם. תירשמו כמנויים, וכמו שאמרנו בהתחלה, ויש לכם את הלינק הזה שם למטה בשביל לקבל את הקבלות הטובות. בשורות טובות לכולם, לילה טוב, שתפו, בשורות טובות.